נתונות הפונקציות fx שווה לשורש הריבועי של x לחלק ל-1 פלוס x בריבוע, ו-gx שווה ל-1 חלקי השורש הריבועי של 3x בריבוע פלוס 2. א1 מצא עבור כל אחת מהפונקציות את תחום ההגדרה. נתחיל עם fx. ביטוי שנמצא מתחת לסימן שורש ריבועי צריך להיות גדול או שווה ל-0, מכנה לא יכול להיות שווה ל-0. 1 פלוס x בריבוע הוא לפחות 1, מכיוון שהערך המינימלי של x בריבוע הוא 0, ולכן התנאי הזה מתקיים עבור כל x. מכיוון שהמכנה פה הוא חיובי עבור כל x, לכן הביטוי הזה, המנה, תהיה גדולה או שווה ל-0, כאשר x גדול או שווה ל-0. החיתוך של x גדול או שווה ל-0 וגם כל x הוא x גדול או שווה ל-0. 3x בריבוע הוא לפחות 0, ולכן 3x בריבוע פלוס 2 הוא מספר חיובי ממש, לכן השורש הריבועי מוגדר וגם המכנה מוגדר עבור כל x, ולכן תחום ההגדרה של gx הוא כל x. א2 מצא עבור כל אחת מהפונקציות את האסימפטוטות המאונחות לצירים אם יש כאלה. נתחיל עם fx. fx מוגדרת עבור x שגדול או שווה ל-0, לכן את האסימפטוטה האופקית ניתן לבדוק רק בכיוון של הפלוס אינסוף ולא המינוס אינסוף. הגבול של fx כאשר x שואף לפלוס אינסוף, קודם כל לפני החישוב נסתכל על הביטוי. יש לנו כאן x לחלק ל-1 פלוס x בריבוע. דרגת הפולינום במכנה e2 היא גדולה מדרגת הפולינום במונה שהיא 1, לכן כל השבר הזה יימשך לכיוון ה-0 והשורש של 0 זה 0, ולכן נקבל אסימפטוטה אופקית שהיא y שווה 0. איך מראים את זה מתמטית? נחלק את המונה ואת המכנה ב-x, פה נקבל 1, פה נקבל 1 חלקי x ופה נקבל x. 1 חלקי x כש-x שואף לאינסוף, שואף ל-0, פלוס שאיפה לאינסוף, כל המכנה שואף לאינסוף, כל השבר שואף ל-0, שורש של 0 זה 0, ולכן יש לנו אסימפטוטה אופקית חד צדדית בכיוון הפלוס אינסוף, זה הסימן של החץ הימני, שהיא y שווה 0. לא בדקנו קיום הסימפטוטה האופקית עבור fx, למרות ש-f מוגדרת עבור x גדול או שווה ל-0, מכיוון שהפונקציה מוגדרת עבור x שווה ל-0. אם הפונקציה לא הייתה מוגדרת עבור x שווה ל-0, היינו בודקים מה קורה לפונקציה כש-x מתקרב ל-0 מצד ימין מכיוון הערכים החיוביים. gx מוגדרת עבור כל x, ולכן אין לה אסימפטוטה אנכית. לגבי האסימפטוטה האופקית, נבדוק את גבול הפונקציה כאשר x שואף לאינסוף, וכשאנחנו רושמים אינסוף ללא סימן של פלוס או מינוס, הכוונה היא בין פלוס בין מינוס. כש-x שואף לפלוס מינוס אינסוף, x בריבוע זה אינסוף, כפול 3 ועוד 2 זה אינסוף, שורש של אינסוף זה אינסוף, 1 חלקי שאיפה לאינסוף זה 0, ולכן ל-g יש אסימפטוטה אופקית שהיא y שווה 0. א3 מצא עבור כל אחת מהפונקציות את השיעורים של נקודות הקיצון, אם יש כאלה, וקבע את סוגן. נתחיל עם f. נגזור את הפונקציה, נבדוק מתי הנגזרת שווה ל-0. fx היא פונקציה מורכבת, כאשר הפונקציה החיצונית היא השורש הריבועי. הנגזרת של שורש ריבועי של x היא 1 חלקי 2 שורש x, ולכן הנגזרת החיצונית של fx תהיה 1 חלקי 2 השורש הריבועי של הביטוי שרשום מתחת לשורש הריבועי. כל זה כפול הנגזרת של הפונקציה הפנימית. הפונקציה הפנימית היא פונקציית מנה, כי יש ביטוי של x במונה ויש ביטוי של x במכנה. זו הנוסחה של נגזרת פונקציית מנה, הנגזרת של המונה כפול המכנה, מינוס המונה כפול הנגזרת של המכנה, לחלק למכנה בריבוע. הנגזרת של המונה היא 1 כפול המכנה, מינוס הנגזרת של המכנה שהיא 2x כפול המונה שהוא x. כל זה לחלק למכנה בריבוע. נכפול בגורם הזה את המונה ואת המכנה בשורש הריבועי של המכנה שיש לנו כאן, נקבל את מה שרשום לנו כאן. זאת אומרת, השורש הריבועי של 1 פלוס x בריבוע עולה למונה, ובמכנה נשאר 2 כפול השורש הריבועי של x. x בריבוע פחות 2x בריבוע זה מינוס x בריבוע, ו1 כפול 1 זה ה1 שרשום כאן. זו הנגזרת. מתי הנגזרת תהיה שווה ל-0? כשהמונה יהיה שווה ל-0.
השורש הריבועי כאן הוא תמיד חיובי, ולכן מה שיכול לאפס את הנגזרת זה רק המונה של הגורם השני, 1 פחות x בריבוע. מתי 1 פחות x בריבוע שווה ל-0? כאשר x שווה לפלוס מינוס 1. מכיוון ש-fx מוגדרת רק עבור x שגדול או שווה ל-0, אז יש לנו רק פתרון אחד שהוא x שווה 1. נבנה את טבלת ההתנהגות של הפונקציה ונגזרתה עבור fx. fx מוגדרת עבור x שגדול או שווה ל-0, לכן אנחנו מוגבלים בצד שמאל על ידי x שווה ל-0. עבור x שווה ל-1 מצאנו שהנגזרת היא 0. זו הנגזרת, ניקח מספר בין 0 לבין 1, נציב בנגזרת. פה נקבל ערך חיובי, פה נקבל ערך חיובי, פה ערך חיובי וגם פה ערך חיובי. בסך הכל נקבל שבתחום שבין 0 לבין 1 הנגזרת חיובית. ניקח מספר שגדול מ-1, פה נקבל ערך חיובי, פה חיובי, פה חיובי, פה נקבל ערך שלילי. ולכן בתחום הזה של x גדול מ-1 הנגזרת שלילית. ולכן הפונקציה עצמה f בתחום שבין 0 לבין 1 עולה, מימין ל-1 היא יורדת, ומכיוון שעבור x שווה ל-1 הנגזרת היא 0, אז עבור x שווה ל-1 ל-f יש ערך מקסימלי מקומי. מכיוון ש-f מוגדרת גם עבור נקודת הקצה x שווה ל-0, ומנקודה זו היא מתחילה לעלות, לכן עבור x שווה ל-0, ל-f יש נקודת מינימום קצה. EP זה endpoint נקודת קצה. נמצא את ערכי ה-y עבור x שווה ל-0 ועבור x שווה ל-1. עבור x שווה ל-0 זה 0 חלקי 1, שורש של 0 חלקי 1 זה שורש של 0, לכן ערך ה-y פה הוא 0. עבור x שווה ל-1 נקבל פה 1 חלקי 2, אז זה שורש של חצי. אם נכפול את המונה ואת המחנה בשורש 2, נקבל את הביטוי השקול שהוא שורש 2 חלקי 2. ולכן נקודות הקיצון של הפונקציה fx הם מקסימום מקומי בנקודה 1 שורש 2 חלקי 2 ומינימום קצה בנקודה 0, 0. נעבור ל-gx, זאת הפונקציה gx שהועתקה מלמעלה. נרשום את gx בצורה שונה כדי שיהיה לנו יותר נוח לגזור. שורש ריבועי של ביטוי הוא הביטוי בחזקת חצי. אם אנחנו מעלים ביטוי של חזקה מהמכנה למונה, הסימן של החזקה משתנה מפלוס למינוס או ממינוס לפלוס. במקרה שלנו הוא ישתנה מחזקת חצי לחזקת מינוס חצי. עכשיו נגזור את הפונקציה gx כאשר היא רשומה בצורה הזו. gx כפי שהיא רשומה כאן היא פונקציה מורכבת, כאשר הפונקציה החיצונית היא העלאה בחזקת מינוס חצי, והפונקציה הפנימית היא הסוגריים שרשומים כאן. צריך לשים לב שכשיש לנו נגזרת של x בחזקת מינוס חצי, זה בדיוק כמו הכלל הבסיסי של הנגזרות x בחזקת n ששווה ל-n כפול x בחזקת מינוס 1. בדיוק כמו שהנגזרת של x בחזקת 3 שווה ל-3x בריבוע, אותו דבר אנחנו נפעיל את הכלל הזה גם במקרה הזה, כי הרי החזקה פה היא מספר קבוע. ולכן, לפי הכלל הזה, המינוס חצי בא לפני הסוגריים, ומורידים 1 מהמינוס חצי, מקבלים מינוס 1.5. זו הנגזרת החיצונית, כפול הנגזרת הפנימית של מה שיש בתוך הסוגריים, שהיא 6x. נוריד את הסוגריים בחזקת מינוס 1.5 למכנה על ידי שינוי הסימן של החזקה, נקבל את הביטוי שרשום כאן, כאשר 6 ו2 מצטמצמים ונשאר לנו 3x במונה. מתי הנגזרת שווה ל-0? כאשר המונה שווה ל-0. המונה שווה ל-0 כש-x שווה ל-0. ומכיוון ש-gx מוגדרת עבור כל x, טבלת ההתנהגות של הפונקציה gx ונגזרתה תהיה רק עבור x שווה ל-0, משמאל ל-0 ומימין ל-0. נקרא מספר שקטן מ-0, נציב אותו בנגזרת של gx, נקבל במונה מינוס, במכנה פלוס, יש לנו גם מינוס כאן, בסך הכל זה פלוס, ולכן בתחום הזה g עצמה עולה. נקרא מספר שגדול מ-0, פה נקבל מספר חיובי, יחד עם המינוס והפלוס שיש לנו כאן נקבל מספר שלילי, ולכן בתחום שבו x גדול מ-0, הפונקציה gx עצמה יורדת. קיבלנו עבור x שווה ל-0 משמאל עלייה, ב-0 נגזרת 0, מימין ירידה, לכן עבור x שווה 0, ל-gx יש ערך מקסימלי.
למה שווה ערך ה-y עבור x שווה ל-0, נציב x שווה ל-0 ב-gx, נקבל שה-y שווה ל-1 חלקי שורש 2, נכפול מונה ומכנה בשורש 2, נקבל שזה שווה לשורש 2 חלקי 2. ולכן ל-g יש נקודת קיצון מקסימלית, שהשיעורים שלה הם 0 ושורש 2 חלקי 2. ב' סרטט במערכת צירים אחת סקיצה של גרף הפונקציה fx וסקיצה של גרף הפונקציה gx, אם ידוע כי הפונקציות נחתכות בנקודה אחת בלבד. זו הסקיצה של fx. fx מוגדרת עבור x גדול שווה ל-0. ב-0,0 יש לה מינימום קצה. ב-1 שורש 2 חלקי 2 יש לה ערך מקסימלי. יש לה אסימפטוטה אופקית חד צדדית בכיוון הפלוס אינסוף שהיא y שווה ל-0. זו הסקיצה של הפונקציה gx. יש לה נקודת מקסימום ב-0 שורש 2 חלקי 2. יש לה אסימפטוטה אופקית y שווה ל-0 לשני הכיוונים, גם בפלוס אינסוף וגם למינוס אינסוף. ושתי הפונקציות נחתכות בנקודה אחת בלבד, שהיא זו שמסומנת כאן. מדוע נתון בשאלה שהפונקציות נחתכות בנקודה אחת בלבד, וכי זה לא ברור מאליו לאור ההכרח של הציור? התשובה היא לא. זו דוגמה של הפונקציה fx שמקיימת את כל מה שמצאנו לעיל, והיא נחתכת עם הפונקציה gx בשתי נקודות, גם פה וגם פה. וזו דוגמה של הפונקציה gx שמקיימת את כל מה שמצאנו לגביה לעיל, והיא חותכת את fx בשתי נקודות, גם פה וגם פה. בעוד הערה קטנה, הגרפים שמצוירים כאן אינם סתם סקיצות, אלו גרפים מדויקים שנעשו בצורה ממוחשבת. ג' נתונה הפונקציה hx שווה gx פחות k, כאשר k גדול ממש מ-0. עבור אלו ערכים של k אין לפונקציה hx נקודות חיתוך עם הפונקציה fx. נמק. hx כשהיא מוגדרת כ-gx פחות k היא בדיוק הפונקציה gx כאשר היא מורידה את gx כלפי מטה ב-k יחידות אורך. בהורדה הזו יש נקודת חיתוך אחת בין שתי הפונקציות. זו דוגמה להורדה נוספת כשנקודת החיתוך היא כאן, וזו דוגמה להורדה המקסימלית שעדיין יש נקודת חיתוך בין שתי הפונקציות שזו הנקודה הזו 0, 0. ולכן ההורדה המקסימלית של gx כך שעדיין תהיה לה נקודה משותפת עם fx זה האורך מכאן עד לכאן, והאורך הזה שווה לשורש 2 חלקי 2 יחידות אורך. הדרישה בשאלה הייתה עבור אלו הערכים של k אין לפונקציה hx נקודות חיתוך עם הפונקציה fx, ולכן כדי שלא יהיו נקודות חיתוך בין hx לבין fx, ה-k צריך להיות גדול משורש 2 חלקי 2.